ערב טוב לכולם, מזל טוב על המעבר לדירה החדשה, שיהיה לכם פה ברכה בעזרת השם. חנוכת בית זה מנהג יפה מאוד, זה בא מזה שפתחו את בית המקדש, אז עשו חנוכת הבית. אז מאז יש מנהג לחנוך, חנוכה זה מלשון חונכים, משהו חדש, כן? כמו חניך, שאתה מכשיר אותו. אז חונכים את הבית למעבר של יהודי לבית. למה עושים את זה היום בעיקר? בגלל ש בדרך כלל שעוברים לבית, נאמר אם גרו שם גויים, במיוחד גויים שהיו עובדי עבודה זרה, למשל סינים, הודים, נוצרים, אז התומעה של העבודה זרה שהם עובדים נשאר בבית. לכן כשעושים חנוכת הבית, מנהג יפה זה מביאים לפחות 10 גברים שומרי שבת. שומרי שבת. חייבים שומרי שבת, כי יהודי שלא שומר שבת, הוא קרת את עצמו מעם ישראל. עד שהוא נהיה שומר שבת, אז הוא חוזר להיות יהודי רגיל. אבל כל עוד הוא מחלל שבת, אינו מצטרף לשום דבר שבקדושה. ככה כתוב בשולחן ערוך. לצערנו הרב, הרבה מהיהודים לא יודעים את זה. אם היה גר יהודי דתי למשל, שומר מצוות, צדיק, אין כל כך בעיה. עדיין עושים חנוכת בית מכל מיני סיבות, אבל לפחות אין מה לדאוג שבבית הזה היה עבודה זרה, או כל מיני חילולי שבת וכו'. אבל אם גר כאן גוי, או שגר כאן יהודי לא שומר מצוות, והיה כל מיני דברים של טומאה בבית, כגון פסלים, דברים מלוכלכים, תמונות לא טובות, טלוויזיה עם דברים לא טובים, כל מיני דברים כאלה. אז ברגע שעושים את זה, זה מתאר כביכול את הבית. מתחילים ברגל ימין, עם דברי תורה. תמיד טוב להתחיל בדברי תורה. אז לכן, כדאי לכם בהזדמנות אחרת להביא את 10 סידורים, יש בזה חנוכת הבית, מחלקים את זה 10 גברים, לא צריך לעשות משהו גדול, לא צריך ארוחה גדולה. מביאים קצת כמה דברים לשתות, עוגות קצת, זהו. ואנשים, כל אחד קורא קטע, יש שם קטעים שקשורים לבית, לחנוכה של בית, לברכה בבית, קצת מהזוהר, קצת מהמשנה, מהגמרא, מהרמב״ם, וקוראים את זה, וזה מה שנקרא חנוכת בית. ברוך אתה, אדוני, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. באמת אנחנו עכשיו לפני חנוכה, החג הבא זה חנוכה. נגמרו החגים, והפעם הבאה שנחגוג משהו זה חג חנוכה. אבל עד חנוכה יש לנו זמן. היום רציתי לדבר קצת מוסר, דברים שכל אחד מאיתנו צריך לדעת. אני אשאל אתכם שאלה. מה אתם חושבים הדבר שהכי הרבה מפריד בין יהודי לבין הקדוש ברוך הוא? רוב היהודים, רוב, לא כולם לצערנו הרב, אבל רוב היהודים, יש בהם קצת מסורת, חלק דתיים מאוד, חלק פחות, חלק קצת מסורתיים, חלק לא שומרים כלום, אבל מכבדים את הדת, אוהבים את הדת. לפעמים בלב הם אפילו חושבים, חבל שאני לא דתי, הלוואי שהייתי דתי, הלוואי שהייתי שומר מצוות. יש כאלה אנשים שהתעוררו ורוצים לחזור בתשובה, רק כבר הם לא יכולים. כי התחתנו עם גויה, ועכשיו יש להם ילדים מהגויה, וזה הילדים האלה גויים, ואם הם עכשיו יחזרו בתשובה, איך הם יכולים להיות עם הגויה? אז יש להם בעיות, אז הם לא יכולים. אז הם כבר תקועים במצב כזה, שהם כבר אומרים, איך אומרים? כאשר עבדתי, עבדתי. אני כבר מקרה אבוד. הייתי צריך להתעורר לפני 10 שנים. למרות שזה לא נכון, כי כמה שיותר קשה, והאדם חוזר בתשובה, השכר שלו בשמיים יותר גדול. יש לו כאב, הוא צריך להתגרש מאשתו, שהיא הגויה, שהוא בכלל לפי התורה הוא לא נשוי אליה. למשל, יהודיה שנשויה לגוי, היא לא צריכה גט. היא לא צריכה שהוא יסכים להתגרש ממנה. היא קמה והולכת, היא יכולה ללכת להתחתן עם יהודי. היא לא צריכה מהגוי גט. אין חתונה עם גוי. בין ישראל לעמים, אין חתונה, אי אפשר להתחתן. גם אם רוצים, יעשו מסיבות, יביאו רבנים, מה שרק רוצים. אפילו הם מביאים אחד כמו משה רבנו שיחתן אותם, אין חתונה. לא יעזור שום דבר, זה נגד השם. השם קבע שיהודי לא יכול להתחתן עם אף גוי, אפילו הגויים הצדיקים.
אלא אם כן מתגיירים. אלא אם כן מתגיירים, אז הם נהיים יהודים, אז כבר הם לא גויים יותר. אבל אפילו גויים צדיקים, יש גויים שהם מאוד צדיקים. הנה למשל עכשיו קיבלתי הודעה, ממש לא מזמן, מאישה אחת, אני לא יודע אם היא צעירה או מבוגרת, אני לא יודע, אבל קיבלתי הודעה, פעם ראשונה שהיא כותבת הודעה, משהו מעניין מאוד. מה היא כותבת? תראו מה היא כותבת. היא כותבת, Good morning, רבי. למה Good morning? היא גרה בסינגפור. סינגפור, לא הודו. סינגפור זה כמו סין, אבל מדינה אחרת. הרבה סינים גרים שם, הם מדברים אנגלית, בריטית. היא במקור נולדה בפיליפינים, ועכשיו היא אחר כך עברה לסינגפור, והיא עובדת בסינגפור. מה היא הייתה? נוצרית מיסיונרית. לא רק נוצרית, נוצרית שהולכת לנצר אנשים יום-יום בכל העולם. כאילו הולכים לפה, שליחים יעני. כן, להבדיל אלפי הבדלות מהשליחים של חב"ד שהולכים לקרב יהודים, אלה הולכים לנצר אנשים, כן? אז היא הייתה. עד שפעם אחת היא שמעה איזה דרשה אצל הנוצרים, וזה עורר אצלה ספק. משהו פה לא מסתדר, היא אמרה. היא הלכה לאינטרנט, היא כתבה The God of the Jews. מה יצא לה? הסרט שלי, תורה ומדע, תורה and science. היא ראתה את הסרט הזה, זה 4 שעות, סמינר שלם. עזרה את הנצרות, חזרה בתשובה, התגיירה, ואיך קוראים לה עכשיו? הדסה. אסתר, הדסה זה אסתר. עזבה, קודם כל הרווחנו פה 2. א', בן אדם צדיק שאוהב השם, נהיה יהודי. במקום לעבוד עבודה זרה, הם לא יודעים הרי, הם חושבים שהם עושים מצווה, כן? אלה הנוצרים, מה הם חושבים? הם חושבים שהם צדיקים, הנוצרים האדוקים. ככה חינכו אותם. לפחות עכשיו היא עברה לצד הנכון. והדבר השני, לפחות היא לא מפילה בפח יותר יהודים. מה הם עושים הרי? את החיים שלהם הם נותנים כדי לנצר יהודים. שומעים? היא אומר, הערת את עיניי. אני תמיד אומר לעצמי, אני דבר אחד לא מבין. למה אצל הגויים זה כזה קל ואצל היהודים זה כזה קשה? כמה פעמים ישראלי צריך לשמוע שחילול שבת זה עבירה יותר חמורה מרצח עד שהוא יפסיק לחלל שבת? כמה פעמים? זה לא יאומן. אתם יודעים, לפני שבוע היה לי שאלה, שאלתי את עצמי, יש נשים בארץ, הן עושות הפלות, לא עלינו, נכנסות להיריון, עושות הפלה. מה הסיבה שאישה עושה הפלה? או שהיא לא נשואה, סתם הייתה עם איזה בחור ונכנסה להיריון בלי כוונה. אז מה היא תעשה עכשיו? מה היא תהיה אם חד-הורית? היא גם צעירה, היא לא רוצה להרוס לעצמה את החיים. מה הפתרון? לרצוח את התינוק. העיקר שיהיה לה נוח. יש עוד אפשרות שהיא נשואה עם בעלה, יש להם נגיד כבר 3 ילדים. הם לא רוצים ילד רביעי. אז הם מתווכחים, מה אני לא רוצה, זה יעלה הרבה כסף, בעלה מתעצבן, מה נכנס להיריון, זה הרבה כסף לגדל ילד, אין להם הרי אמונה בהשם, הם חושבים שהם מגדלים את הילד. אז מה קרה? הולכים לעשות הפלה בשביל שלא יעלה להם כסף לגדל עוד ילד, כן? טוב. יש כאלה, לא עלינו, נשים שנאנסו, או שהיו שיקורות, כל מיני דברים כאלה. דברים נוראים קורים בארץ. אתם לא, אתם אפילו אין לכם מושג מה הולך היום. אולי פה ושם שומעים בחדשות, אבל יש הרבה דברים שלא שומעים בחדשות. מהבושה, אנשים לא רצים למשטרה ולא מספרים. אז בקיצור, עושים הפלות. עכשיו, הפלה, אחרי 40 יום, מהרגע שהאישה נכנסה להיריון, לכל הדעות זה רצח גמור. כי יש כבר לתינוק דופק, יש לו גלי מוח, הוא כבר תואם, הוא יודע מה מתוק, מה לא. הוא בן אדם לכל דבר, יש לו מוח. יש לו נשמה, תחילת הנשמה נכנסה בו כבר. אחרי 40 יום. מה אם לפני 40 יום? זה גם כן חיים. זה חיים שמתפתחים, זה אי אפשר להרוג. גם זה אסור. אפילו זרע לבטלה, לפי הקבלה זה רצח.
אין בכלל, לא נכנס באישה, אין בכלל חיים, אין תינוק. רק הזרע עצמו יש בו מיליוני זרעונים שיש שם נשמות שקשורות לזה, זה לא צחוק. אז דברים חמורים מאוד. כתוב בשולחן ערוך שזה אחד העבירות הכי חמורות שיש. העבירות הכי חמורות ביהדות. בחיים בכלל. אז מה קורה פה? נשים שמו להם מיקרופון על הבטן. אחרי שהם חתמו על כל הניירות שהם רוצות לעשות הפלה, הן כבר לבושות מוכנות בחדר. הרופא כבר מגיע, אמרו רק שנייה, שם ככה ושומעים ברמקול. בום, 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 את הדופק של התינוק. אז הם אמרו, מה זה? בארץ, ישראליות. מה זה הרעש הזה? אומרים, זה הדופק של התינוק. מה דופק? חודש שלישי של ההיריון. מה דופק? מה, הוא חי? אלא מה? הרי עד עכשיו מה אמרו להם? זה כלום, זה... מה, מה זה? מה, הוא חי? בטח שהוא חי. מה זה, הוא באמת ככה? הלב שלו דופק? כן. אז אני לא רוצה, לא רוצה. שליש מהאנשים קמו. לא הסכימו להמשיך. אז קודם כל זה יפה מאוד ששליש קמו, לפחות נמנעו כך וכך רציחות של ילדים. השאלה, מה קרה עם השני שליש האחרים? איך שני שליש מהאנשים ראו שהם עומדות לרצוח תינוק מסכן ולא קמו? אתם שומעים איזה טרגדיה או לא? אתם שומעים מה מדובר פה או לא? זאת אומרת, סטטיסטיקה, שני שליש מאיתנו רוצחים, לפי הסטטיסטיקה. לפי הניסוי הזה שעשו. על כל שלושה אנשים, שניים הם רוצחים. למה הם רוצחים? בשביל נוחיות אישית. בשביל כסף, שלא יפריע להם עכשיו תינוק, בשביל קריירה, בשביל האוניברסיטה, בשביל מה יגידו. זה סיבה לרצוח? בשביל להתאר. אתם שומעים? יש דברים בעולם שבן אדם פיקח, הוא שם אליהם לב, הוא ישר רואה שיש כאן את יד השם. למשל, שאלתם את עצמכם פעם, אם יקרה כזה דבר עכשיו, שבכל העולם יוולדו נגיד החודש מיליון ילדים, ומתוך המיליון ילדים, 5,000 נראים בדיוק אותו דבר. בדיוק אותו דבר, אותו פרצוף. אחד ביפן, אחד בסוריה, אחד בישראל, אחד באמריקה, להורים אחרים. אין קשר ביניהם, אין משפחה, אין DNA. פתאום נראים כולם אותו דבר. נגיד, עם עיניים כחולות, עיניים כחולות. שער בלונדיני, שער בלונדיני. הכל אותו דבר, אותו אף, אותו פנים, הכל אותו דבר. יכול להיות שיהיה כזה דבר? לא. לא יכול להיות, נכון? איך תסבירו ילדים עם דאון סינדרום? כולם אותו פרצוף. כל העולם. כולם יש להם את אותו פרצוף. אני הייתי עכשיו בשבתון, היה שם איזה תינוק בן שנה בהריסה, פחות משנה אפילו. באתי ככה להשתעשע איתו, ישר קלטתי בפרצוף שלו שהוא דאון סינדרום. כולם יש להם את אותו פרצוף. אז השאלה מה הולך פה? שאלת, איך זה יכול להיות? הרי ה-DNA לא יכול לייצר את אותו פרצוף אם זה לא אותו DNA. אחד פה, אחד באמריקה, אחד בארץ, אחד בעיראק. איך כולם יוצאים אותו פרצוף? הרי זה נגד חוקי הטבע. חוקי הטבע, יכול להיות שבכל העולם יוולדו אנשים תאומים מהורים אחרים? איך יכול להיות? איך יכול להיות? לא יכול להיות כזה דבר. לא ייתכן כזה דבר. זה דברים שלבד צריכים להעיר אנשים, להעיר בן אדם, לראות משהו, יש כאן את יד השם, זה לא דבר פשוט. נחזור לעניין. אז אני אומר, כמה פעמים בן אדם יצטרך לראות שבתורה כתוב שהעונש של מחלל שבת יותר גרוע משל רוצח, וימשיך לחלל שבת. מה עוד צריכים לעשות שיפסיק לחלל שבת? מה עוד? לשים לו אקדח בראש? לקחת לו את כל הכסף, לזרוק אותו מהחלון, מה עוד אפשר לעשות? תגידו לי אתם. איך זה יכול להיות כזה דבר? הרי אם עכשיו יבואו לבן אדם חילוני, יגיד לו אם תחלל שבת, עכשיו לוקחים לך $1,000. $1,000, שזה משכורת חודשית שלו. בארץ מרוויחים 4,000 שקלים בחודש, חלק מהפועלים. אומרים לו אם עכשיו אתה תדליק חשמל, על המקום קנס $1,000.
הוא לא ידליק. כל השבת הוא יישב, הוא יישב בחושך אפילו, לא ידליק. יש משחק עכשיו, כל החודש הוא חיכה למשחק. אני יודע מה, כל השטויות האלה, כל הטורנירים שלהם, כולם מכורים לספורט. חיכיתי למשחק חודש, תן להדליק. לא מדליק, שבת. תדליק $1,000 קנס, הוא לא ידליק. מה רואים מכאן? יותר מדי הפרעות. מה רואים מכאן? רואים מכאן שבן אדם יכול, הוא רק לא רוצה. כל אלה אומרים, אני לא יכול, אני לא יכול. מה לא יכול? כנס אחד קטן, אתה נהיה הבבא סאלי, תוך רגע. יהרגו אותך, לא תחלל שבת בשביל $1,000, מה? אם יקחו לו $1,000, הוא חודש יישב יפקה. חודש עבדתי, לקחו לי את זה ברגע בגלל שהדלקתי חשמל. והתורה אומרת, לא לוקחים לך $1,000, טיפש. לוקחים לך את חיי הנצח שלך. מיליארדים של שנים אתה תשלם ביוקר. מיליארדים. אתה דואג על $1,000, ומה עושה? ממשיך לחלל. אין לזה הסבר. יצר הרע, בטח, לכולם יש יצר הרע. גם למי ששומר שבת יש יצר הרע. אלה שחזרו בתשובה, לא היה להם יצר הרע? היה להם יצר הרע. כל אדם יש לו יצר הרע. יש כאלה, יש להם יותר יצר הרע לאוכל, יש כאלה יותר לנשים, יש כאלה יותר לכסף, יש כאלה יותר לחלל שבת. כל אחד והיצר הרע החזק שלו. אבל בסך הכל, להכל יש יצר הרע. בחלל שבת יש לו גם יצר הרע לפעמים לאכול לא כשר, כן? גם יש לו לפעמים יצר הרע להסתכל בדברים שאסור. גם יש לו יצר הרע לשקר, גם יש לו יצר הרע לגנוב. יש יצר הרע להכל. מה אתם אומרים? אז מה הסיבה? מה הדבר שהכי הרבה מפריד בין האדם לקדוש ברוך הוא? מה אתם אומרים? אם הייתם צריכים לשים את האצבע וללחוץ על אחד האפשרויות, יש לכם 1,000 אפשרויות, אוכל, גזל, לשון הרע, לא לומד תורה, גאווה, כעס, טיפשות, מחלת נפש. מה הסיבה שאדם הוא לא דבוק בהשם? מה מונע מהאדם להיות דבוק בהשם? מה אתם אומרים? הדבר מספר אחד, שאם בן אדם עושה אותו, או לא עושה אותו, זה גורם לו להיפרד מהשם. ואם הוא יעשה אותו, הוא נהיה דבוק בקדוש ברוך הוא כמו מגנט. מה אתם אומרים? תראי, יש הרבה אנשים שאין להם הרבה אמונה, אבל הם שומרים מצוות. הם פוחדים, מה יהיה, מה יהיה, או איך אני חתן את הילדים, מה יהיה, ישלם לי, לא ישלם לי. הם דואגים. יש להם הרבה בעיות באמונה, אבל הם שומרים שבת. הם אוכלים כשר, קונים כשר, הולכים לבית כנסת, מניחים תפילין, עושים כמעט הכל. רק מה? הם כל הזמן דואגים על העתיד, מה יהיה? כמובן שזה מפריד בין האדם לקדוש ברוך הוא, כי השם לא אוהב אנשים שדואגים ופוחדים. חוסר ידיעה. חוסר ידיעה, בורות. מה הם הולכים להפסיד שם? הם לא יודעים בדיוק את זה. זה דבר נכון, מה שאתה אומר, אבל עדיין יש דבר אחד שהוא זה שמפריד בינו לבין הקדוש ברוך הוא. אגו. מה אתם אומרים? אבל לפעמים רואים אנשים שהם לא גאפתנים, והם גם כן פרודים מהקדוש ברוך הוא. יש כאלה קיבוצניקים, אנשים פשוטים, אין להם גאווה. פחד מלהשתבח. והם שונאים דת, לא אוהבים את השם. לא אוהבים, לא מאמינים בכלום. פחד מלהשתנות. חילול שבת. יודעים שאם הולכים להידבק... אבל תראה, בדברים אחרים הם לא פוחדים להשתנות. למשל, אם מעבירים אותם ממקום למקום, הם לא פוחדים. חילול שבת. יש אנשים שומרים שבת ואין להם שום קשר עם השם. דתילונים, אין להם כלום, רק הם שומרים שבת וזהו. דתילונים? כן. מה זה דתילונים? 20% דתיים, 80% חילונים. דתי, חילוני, ביחד. דתי וחילוני, הולידו דתילוני. מה אתם אומרים, נו? מה אתה אומר? אני אענה לכם. מה התשובה? התשובה, לא לומדים תורה. זו התשובה. כל מי שלומד כל יום תורה, דבוק בהשם. מי שלא לומד תורה, פרוד מהשם.
אז מה רואים מכאן? שכל הדת בעצם מה זה? או שתלמד או שלא תלמד. אם תלמד כל יום תורה, אתה עולה מעלה מעלה. לא תלמד, אתה יורד, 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 עד שאתה נהיה גוי. יש אנשים היו בישיבות. יש אנשים היו בישיבות כמה שנים. זקן היה להם, כיפה, פללים, שש בבוקר. שנה, שנתיים, שלוש יצאו מהישיבה, התחתנו עם גויות. אני מכיר לפחות 10 כאלה. למה? בגלל שהם נהיו גויים. מה, הם לא למדו תורה? שהם היו בישיבה, למדו והיו צדיקים. לאט לאט הלכו לכל מיני מקומות. יש כאלה שלא למדו תורה אחר ולא התחתנו עם גויות. נכון. לא יצא להם, זה לא שלא רצו. הכירו בטעות יהודיה, גם זה קורה. בטעות? איך אומרים, אכל אותה. הכיר יהודיה בטעות. אבל אם היא הייתה גויה, היה אכפת לו, היה מתחתן איתה במילא. מה הנקודה פה, רבותיי? תזכרו את הכלל. מי שרוצה להיות דבוק בהשם, חייב לקבוע לעצמו. קשה פה לדבר מאוד. מפריעים פה בלי הפסקה. מה הסיבה שמפריעים? לא מבינים אותי אולי? יצר הרע. בכל שיעור יש יצר הרע, אבל לא מפריעים עד כדי כך. אז מי שרוצה באמת להיות קרוב לקדוש ברוך הוא ולזכות לחיי העולם הבא, כל מה שהוא באמת צריך לעשות זה לקבל על עצמו ללמוד מינימום שעה ביום תורה. אבל קבוע. כל יום. כל יום. מינימום שעה, שעה זה כלום, זה צ'יק צ'ק עובר, אתה רק מתיישב, מתחיל, עברה שעה. מי שבאמת יעשה את זה, מומלץ יותר בבוקר, כי בבוקר אתה מתחיל את היום, זה נותן לך כוח לכל היום. מי שעושה את זה, תראו איך כל החיים שלו משתנים. אחרי 3 חודשים לא תכיר אותו. פתאום יש לו כיפה, ואם הייתה לו כיפה, אז היא נהייתה יותר גדולה. פתאום יש לו קצת זקן, פתאום הוא כבר מתלבש אחרת. פתאום הוא מדבר אחרת. פתאום הוא נהיה בעל יותר טוב, פתאום הוא נהיה אבא יותר טוב. הכל אצלו משתנה. אז ממילא הוא הולך ומשתפר, אז מה קורה? הוא נדבק יותר ויותר בהשם. כי אם אתה תמה ומשוקץ, אתה לא יכול להידבק בהשם. דבר תמה לא נדבק בדבר טהור. אבל אם אתה נטהר, אתה מתאר את עצמך, אז לאט לאט אתה נדבק בהשם. אתם מכירים את זה שלפעמים קונים דבק, אחד קנה גורילה, גורילה גלו. מכירים את זה? אתה מדביק, הידיים שלך נדבקות לחודש. אתה לא יכול להרים את היד, זהו. אם לא הוצאת את היד, הלך. מרוב שזה חזק, אפשר להדביק קירות עם זה. אז אחד מרח גורילה טייפ על איזה שתי משטחים, הדביק אותם ככה, אחרי שנייה נפתח ונפל. לא נדבק. הוא אומר, מה זה? איך זה יכול להיות? כל הזמן גורילה טייפ אומרים, זה מדביק, אי אפשר להוציא, מי שהדביק, הלך, גמרנו. לא איך זה ככה נפרד? אמרו לו, אתה צודק, גורילה טייפ זה טייפ, ממש גורילה זה. תפס אותך, הלך עליך. אבל דבר אחד לא ידעת, לא קראת. מה כתוב שם? שלפני שאתה מדביק שני משטחים, חייבים לנקות טוב טוב את המשטחים, שלא יהיה אבק, חול, לכלוך, כלום. אם יש כל מיני לכלוך, זה לא ידבק. הלך הכל. זה המשל לבין יהודי להשם. אתה רוצה להידבק בהשם? אתה צריך לנקות את הלכלוך. יש בך לכלוך, השם לא מעוניין בך. כמו שהרמב״ם כותב בהלכות תשובה, אתמול היה סנוי, משוקץ, מתואב, רחוק, והיום הוא אהוב, ידיד, כל מיני דברים יפים. פתאום היום השם אוהב אותו, רצוי, מה השתנה? אותו בן אדם אתמול היה, היום פתאום הוא אהוב. אתמול השם לא יכל להסתכל עליו, היום פתאום אוהב אותו, מקרב אותו, שמח. מה קרה? התחיל לשמור שבת. עד עכשיו היה מחלל שבת, נוסע במכונית, מעשן, מדבר בטלפון, מדליק כל מיני טלוויזיות, מכשירים. התחיל להיות שומר שבת, לאט לאט מתחיל לבוא לבית הכנסת, התחיל להכיר קצת דתיים, הכיר את הרב, לאט לאט כל החיים שלו משתנים. תדעו לכם דבר אחד, יש שאלה בהלכה שרוצים להחזיר בן אדם בתשובה והוא מסכים לקבל על עצמו מצווה אחת. איזה מצווה כדאי לבקש ממנו להתחיל? שמור שבת. אז יש כמה אפשרויות. אפשרות אחת, להגיד לו תלמד כל יום תורה.
אז כבר יודעים, ממילא הוא כבר ישמור את כל שאר המצוות אחרי כמה חודשים. אפשרות שנייה, שיוכל כשר. שיתחיל לאכול כשר. לא יכניס יותר דברים טמאים. זה ישנה לו את כל הסיסטם. אז אחר כך יהיה לו, הנשמה שלו תהיה פתוחה ללמוד תורה ולהתחזק. אפשרות שלישית, שישמור שבת. שיתחיל עם שמירת שבת. הממי לאחרי זה הכל יבוא. מה אתם אומרים הכי טוב? לנקות את עצמו. הכל ביחד. כמובן שאם אפשר כל השלוש זה הכי טוב, כן? זה ברור. מתחיל, אני חושב לצערי להתחיל לאכול כשר. ושני, לגלת קוש, כמו שאמרנו. כן, כן, נו, נו. ושני, ללכת לבית כנסת כמו שאתה אומר. לא, ללמוד, לא לשלם. ללמוד, לישון ללמוד. אז באמת, כל השלושה הם הגיוניים, אני אגיד לכם למה. כי אם בן אדם מתחיל לאכול כשר, הדם שלו משתנה, כתוב הדם הוא הנפש. אנחנו אצלנו בסמינרים שלנו, יש אנשים באים, חילונים, הם לא אוכלים כשר. אז ביום הראשון הם לא מעוניינים לשמוע בכלל. ביום השני כבר הם התחילו לאכול אוכל כשר יום שלם, כבר הם קצת יותר מתרככים, ביום השלישי כבר רוקדים עם הרבנים עם ציצית. מה השתנה? לפני יומיים סנת הדעת, פתאום היום רוקד עם הרבנים, יש עליו ציצית כבר. ואפילו לא נכנס לדרשות. נכנס, יוצא, מדבר בטלפון, סיגריה, זה, משחק עם התינוק, נרדם, בא מאוחר. זה לא בדיוק שעכשיו הוא בא להקשיב להרצאות, כן? יש כאלה באים בשביל הבריכה, לא באים בשביל הסמינר. אלא אמר רבותיי, ברגע שהאוכל שלו השתנה, ואז עכשיו הדם שהאוכל מייצר זה דם טהור, בגלל שהוא כבר מאוכל כשר, אז כל הטהרה שלו השתנה, מטמא הוא נהיה טהור. זה אפשרות אחת. אז עכשיו יותר קל לו לשמוע על דת. זה אפשרות אחת. אפשרות השנייה היא שנגיד שנקבע לו כל יום שיבוא ללמוד תורה. מה אנחנו יודעים? שאחרי תקופה מסוימת, כל כמה חודשים, נגיד עוד שבועיים, עוד שלושה, עוד חודש, ומתוך השיעורים הוא יתחיל לשמוע כל מיני דברים וכמה זה חמור, מה שהוא עושה, ולאט לאט הוא יחזור בתשובה. ברוב הפעמים זה בדיוק מה שיהיה. אבל למי יש זמן עכשיו לחכות כמה חודשים? עד שזה יהיה. זה ייקח זמן. זה לא מהיום למחר. אז מה הפתרון? לבקש ממנו מיד להתחיל לשמור שבת. לא להדליק חשמל, לא לנסוע באוטו ולבוא לבית הכנסת. מפה הוא כבר בטוח יהיה דתי. למה? כששואלים בן אדם, אתה דתי או אתה חילוני? יש הרבה אומרים, אני חילוני, אבל הוא אוכל כשר. עונה רק כשר, הבית שלו כשר, אבל הוא עדיין לא מרגיש שהוא דתי. הוא קורא לעצמו חילוני. יש חילונים, באים שעה לשיעור תורה, שואלים אותו, אתה דתי או חילוני? חילוני. אומר חילוני. אבל חילוני שהתחיל לשמור שבת, קשה לו להגיד אני חילוני. שומר שבת זה כבר בן אדם דתי, מה? איזה חילוני שומר שבת? יש חילוני אוכל כשר, יש. יש חילוני לומד תורה פה ושם, יש. אין חילוני שומר שבת. מרגע שהוא נהפך לשומר שבת, הוא כבר מודה שהוא בתהליך של חזרה בתשובה. פסיכולוגית. עכשיו הוא בא לבית הכנסת, הוא מתחיל להכיר אנשים. עוד בא לתשובה, הרב, שיעור, תפילה, סעודה, קידוש, אומרים לו תבוא, יש שיעור, דבר מוליך לדבר, מזמינים אותו לשבת, הוא בא למשפחה של דתיים, רואה את הילדים, אומר, אך, איזה ילדים, הלוואי שלי יום אחד יהיה כזה בית. זה מביא לו חשק, ככה דבר מוליך לדבר. מסקנה, אם הצלחת לשכנע מישהו לפחות להתחיל עם משהו והוא מסכים, שבת זה הדבר הכי מומלץ. ברגע שהכנסת אותו לשבת, עוד מעט אתה תראה, הוא כבר ישים כיפה, ועוד מעט גם ישים ציצית, וכבר אם הוא לא היה אוכל כשר, אז הוא מתוך השבתות, הוא כבר יתחיל לאכול כשר. זה הברכה של שבת. שבת היא מקור הברכה, כתוב. שבת היא מקור הברכה. תדעו לכם דבר אחד, אני אומר לכם את זה בוודאות, בלי שום ספק.
אם חילונים היו יודעים מה זה לחלל שבת, רק פעם אחת אפילו. פעם אחת רק, להדליק אש. פעם אחת לכתוב איזה משהו. פעם אחת לתקתק במחשב. רק פעם אחת. בשביל מיליארד דולר מזומן הם לא היו מסכימים. תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה. אם בא לך אחד אדם עם צ'ק של מיליארד דולר, צ'ק בנקאי, אובמה חתום עליו, זה בטוח יחזור. זה אובמה בסדר, צ'ק בנקאי. בסדר? כבר אין לי מי להגיד שחתם עליו, שיאמינו לו. להגיד חביבי חתם עליו, גם יכול לחזור. לא יודע, צ'ק בנקאי, בקיצור. רואים שזה צ'ק אמיתי, חתום, הכל 100%. מיליארד דולר. אתה אומר, מה, אתה רציני? אתה נותן לי את הצ'ק הזה? כן. בתנאי אחד. מה התנאי? אני רוצה להראות לך מה יקרה לך. אחרי שתקבל את הצ'ק. ואז הוא לוחץ סרט, 5 דקות, מראה, אתה רואה את עצמך, שעוד מעט אתה מגיע לאושוויץ. שמים אותך שם במחנות, אין אוכל, מלבישים אותך פיג'אמה, עשו לך קעקוע פה מספר, בועטים בך גרמנים, קר לך שם, אין מה לאכול, אתה מחטט בזבל, אולי תמצא איזה קליפה של תפוח אדמה. הולוקוסט. ואז בסוף שורפים אותך במשרפות של גז. אתה מוכן בשביל מיליארד דולר לעבור את זה או לא? יום אחד באושוויץ, היית מוכן בשביל מיליארד דולר? יום אחד. יקימו אותך חזרה לחיים אחרי זה, אל תדאג. יום אחד, ישרפו אותך אם אתה... תקשיבו טוב. ישרפו אותך במשרפות כמו ששרפו את אבותינו המסכנים, ואחרי יום יומיים יקימו אותך ויתנו לך את המיליארד דולר. אתה מוכן? אם אתה נורמלי, אתה לא מוכן. רק אדם שהוא מטורף, הוא היה מוכן כזה דבר. נורא זה, תראו, הניצולי שואה, כל החיים הם סבלו. הם לא התפטרו מזה לעולם. אפילו שאני חושב בארץ, אני יודע, זה בקיבוץ, זה בתל אביב, זה בבית הכנסת, כל אחד וכבר נהיה להם ילדים, וכביכול היו צריכים להיות מאושרים. אין להם את זה, זה לא יוצא להם מהסיסטם. 60, 70 שנה עברו, לא יוצא להם מהסיסטם. אפילו כאלה שהיו ילדים. עדיין זוכרים את זה, זה משפיע עליהם. יש כאלה עד היום חולמים חלומות על מה שקרה שם, 70 שנה אחרי. זה יום אחד באושוויץ, לא שווה בשביל מיליארד דולר. מה עם מיליארד שנה באושוויץ בשביל המיליארד דולר האלה? זה קל וחומר שלא תסכימו, נכון? זה העונש שמחלל שבת, שיהיה לכם ברור. על מיליארד דולר אתה לא מוכן להיות יום אחד באושוויץ. על מיליארד דולר. אז למה אתה מוכן להיות מיליארד שנה באושוויץ בשביל פעם אחד להדליק את המנורה? יש טיפש יותר ממך, תגידו לי אתם. שמעתם מה אמרתי פה או לא? אומרים לך יום אחד באושוויץ בשביל מיליארד דולר, לא תסכים. מה, יהרגו אותי שם, איזה סבל, ישרפו אותי, לא מוכן. לא מוכן לעבור את זה. יחנקו אותי, ישרפו את הגוף, לא מוכן. ואם זה מיליארד שנה, ודאי שלא, מה? על יום אחד אני לא מוכן, על מיליארד שנה אני מוכן? ואם עכשיו אומרים לך לא לקבל מיליארד דולר, תדליק רק את החשמל בשבת, או שתכתוב כמה מילים במכתב, ועל זה תקבל מיליארד דולר. מיליארד שנה, סליחה. מיליארד שנה, לא עלינו. יש מישהו שיסכים כזה דבר, יגיד לו מה, טיפש? בשביל מיליארד דולר לא הסכמתי, בשביל לכתוב כמה מילים במכתב אני אסכים? בשביל להדליק חשמל אני אסכים? בשביל להדליק טלוויזיה אני אסכים? בשביל מיליארד דולר לא הסכמתי. אז איפה הראש של האנשים שם חלל שבת? מה הולך פה? אז אתם יודעים למה הם ממשיכים לחלל שבת, וחלק מכן גם כן יחללו את השבת הקרובה? למה זה? מה דני? למה זה? תגיד להם למה. לא ראו את אושוויץ. הסיבה לזה, כי אתם לא מאמינים שזה יהיה הסוף של המחלל לשבת. אתם לא מאמינים. אם הייתם מאמינים, אז גמרנו, נגמר הוויכוח, מי יעשה כזה דבר? לא הייתם צריכים שאני אבוא לפה בכלל. כולם היו יודעים, נגמר הסיפור, מה צריכים שמישהו יזכיר להם? אחד שיש לו את המחלה לא עלינו, צריך שהרופא יזכיר לו? הוא כבר יודע מה מצבו, לא צריך תזכורת. נכון או לא? אני מכיר אחד כזה, בן אדם מאוד נחמד, מאוד טוב. הוא
אפילו לא בן 70, אולי 66, 7. יש לו סרטן הריאות. והוא מעולם לא ישן. זה לא רק למעשנים. זה גם כאלה שנושמים עשן של סיגריות של אחרים כל יום, בעבודה או בכל מיני מקומות שהם נמצאים. לאנשים שנושמים אסבסטוס, שיש בקירות או בכל מיני, אם הם עבדו במפעלים, זה גם יכול להיות להם. זה יכול, כל מיני דברים יכולים לגרום לזה, דברים שנושמים, כל מיני כימיקלים. אפילו קלינינג לידי יכולה לקבל את זה, מלנשום בליץ'. בליץ', נשמתם פעם בליץ', זו הרגשה נוראית. אתה מרגיש שזה חונק אותך בתוך הריאות. זאת אומרת, אפשר לקבל את זה לא רק מסיגריות. למרות שאמר לי דוקטור, הייתי עכשיו בשבתון במונטריאול שם, בערים, ויש לי ידיד שם טוב מאוד שהוא דוקטור, אמרתי לו, איך אפשר לקבל את זה בלי לעשן? אז הוא אמר לי את כל האפשרויות, והוא אמר לי, אבל תדע לך שמעל 90% מהמקרים זה בגלל סיגריות. זה מקרים בודדים שזה לא בגלל הסיגריות. בדרך כלל זה סרטן הריאות, זה סיגריות. אז אני אומר, היהודי הזה שסובל מהמחלה, יש לו איזה אחיין שעוזר לו, ועכשיו הוא לא יכול כבר לתפקד כל כך, אז הוא רץ בשבילו, עושה את הסידורים שלו וכו'. אז שאלתי אותו היום מה שלמה, הוא אומר, מצבו יחמיר. אמרתי לו, עד כמה יחמיר? הוא אומר, כל יום שהוא חי זה כאילו נס. הוא חי, איך אומרים, שעון מתקתק, הוא לא יודע, מחר יקום, לא יקום. מחרותיים יקום, לא יקום. תנסו רגע לדמיין חיים כאלה. עכשיו אתה נכנס למיטה, סיכוי גדול שלא תקום בבוקר. כל יום שקמת בבוקר, יואו, קיבלתי עוד יום חיים. עוד יום עבר, יואו, אני עד לא מת, עוד יום עבר. הצלחתי עוד יום לסחוב. עוד יום, יואו, איזה... כל יום קיבל הערך של מיליונים של דולרים. היום, מה אנשים עושים עם הימים שלהם? רק שטויות. מה היום הממוצע של חילוני? מה היום שלו? אחד קם בשש, אחד בשבע, אחד בעשר, אחד בשתים עשרה, אחד עובד, אחד מופתל, אחד בים, כל אחד והעיסוקים שלו. הוא קם בבוקר, שותה קפה, מעשן את הסיגריה שלו, נגיד קורא עיתון, משחק קצת במחשב, הולך לעבודה קצת, עובד עד הערב, כמו עבד, בעבור משכורת מגוחכת. רוב האנשים הם ככה מסכנים, זה העולם. הוא מגיע בערב הביתה, מה הוא עושה בבית? או רואה סרטים, או כדורגל, או רב עם אשתו, או רב עם הילדים, אוכל ארוחת ערב, כל יום משמין עוד 100 גרם, והולך לישון. זה החיים שלו. אז אני שואל אתכם שאלה, תגידו לי אתם. מה עדיף, להיות אדם כזה, או להיות שימפנזה בספארי, קופץ, בעצים, אוכל קוקוס, בננות, בוטנים, שוחה באגם? מה עדיף? מה אתם אומרים? עדיף לא לאכול בננות. מה אתם אומרים, רבותיי? אנחנו בחרנו להיראות בתוך בני אדם? לא שאלתי מה בחרנו, אני שואל מה עדיף. מה זה מה עדיף? לא זה בבקשה. אם הייתם יכולים עכשיו, נגיד אדם שתיארתי עכשיו שהוא עבד, עובד בעבודה, בוס שלא יורד לו לחיים, אשתו ממררת לו את החיים, הוא גר באיזה דירה קטנטנה, אין לו פרטיות, הילדים מסתובבים לו בין הרגליים. לא, אני שואל. עכשיו אדם במצב הזה, הוא יכול עכשיו, אומרים לו, אם תלחץ על הכפתור הזה, תהפוך לשימפנזה באפריקה. על הקירות, ויהיה לך אגם, תראה, יהיה לך הנקבה שלך, אז יהיה לך אחת שאתה מואב בה, שניכם תהיו ככה בראשי הערים, יהיה לכם אגם לשחות, ים של בננות, בוטנים, אגוזי קוקוס, נוף משגע, אין יותר לשלם משכנתה, אין יותר מס הכנסה, אין יותר מילואים, אין יותר פקקים באיילון, אין יותר ילדים שישתו לך את הדם עם קש לארוחת בוקר, אין את כל זה. אין אישה שתשפיל אותך ותריב איתך, אין את ההורים שלה שימרו לך את החיים כל יומיים, אין את הדוד ואין את האהוב, אין לך את כל הרע שיש לך בחיים, תלחץ כאן, נהיית טרזן. אז עדיף לגור ככה בחדר כזה, לצאת, כן? אז אני שואל, מי כאן לא היה לוחץ על הכפתור? תהיו אמיתיים. אני יכול לוחץ כפתור, לגור ככה, לא לחפש בננות.
הוא לא יורד לסוף דעתי, אתה לא מבין אותי, עזור רגע. אני הבנת אותי. לא הבנת אותי. אני אומר לך, אני נותן לך עכשיו כפתור, אתה לוחץ, נגמרו לך כל הצרות בחיים. אין מחלות, אין חובות לבנק, אין רנט, אין שלוש שעות ביום בטראפיק, אין צרות מאנשים, אין בעיות, אין לך ילד בגמילה, והילד השני מובטל, ואתה צריך עכשיו, הבת שלך התגרשה, ואתה צריך שיתגור אצלך בסלון, אין את כל הכאב ראש הזה, אין IRS, אין מילואים, אין מריבות עם השכנים, אין את כל זה. הכל ברגע אחד נעלם, נודף ברוח. לחצת על הכפתור, אתה על עץ, שמש, אגם, תענוג של חיים. מלא חברים קופים, מועדון, כולם מתקפצים, משחקים אחד עם השני. ראיתם בגן חיות איך קופים? משחקים אחד עם השני. הכל יש להם, אוכל בחינם, הכל. שום בעיה אין להם. ראיתם פעם קוף עם שיער לבן? מה כן? זה אם הוא כולו לבן. אבל קוף שחור עם שיער לבן אין. ראיתם קוף קרח? אין. חיים שלנו, איך אמר זה אחד? החיים שלנו תותים. דווקא תותים הוא בחר, יש תותים חמוצים כאלה על הפנים. איזה אחד אמר, איזה חילוני אחד, עשה סרטון בוואטסאפ, זה רץ. מה החיים שלנו תותים? על מי אתם עובדים? אז הוא מתאר את כל הצרות שיש לחילונים בחיים. ואיך אתה אומר חיים שלנו תותים? מה עם זה ומה עם זה? אל תגיד את זה, תצער, מספיק עם השקרים. כי זה משהו בסגנון. עשה מזה בדיחה, אבל הוא צודק. מה שהוא אמר שם, זה אמת. רבותיי, אז מה הסיבה שלא נלחץ בסוף על הכפתור? אם זה הרי מה, למה אנשים הולכים לסמים? לברוח מהצרות. הנה, אני נותן לך דרך לברוח מהצרות בלי למות, בלי לשלם מיליונים. תלחץ על הכפתור, תהיה שימפנזה. או תהיה כלב. מה רע להיות כלב בשכונה, מסתובב, רואה אנשים, אוכל מהפך. הכלב לא סובל שהוא אוכל מהפך. הוא נהנה מזה, מה? זרוק לו עצמות, שאריות, הוא נהנה מזה. בשבילו זה כאילו שעכשיו אכל ב-$200 ארוחה במסעדה. כל יום חינם מסעדה. מה? אין לו שום דאגות לכלב, מה? אין לו לגדל ילדים, אין לו צרות, אין לו מבחנים, אין לו בגרות, אין לו אוניברסיטה, אין לו לקום בבוקר, אין לו כלום, אין לו. אז תגידו לי אתם, נו, מה, לא עדיף היה להיות ציפור? טייל בעולם. כמה אנשים משלמים לשעה בשביל לצנוח מאיזה מטוס? הוא עשה את זה. צניחה. כמה זה עולה לצנוח? $100, לא? 350 בשביל פעם אחת לראות קצת מהאוויר את העולם. היית נשר, לפי זה כבר כל יום ביום אתה $1,000,000 עושה. רק מכמות השעות שהוא אף, $1,000,000 ביום רווח. לפי 350 לצניחה. אז למה לא נלחץ על הכפתור? רק מסיבה אחת. כי לחיים שלנו איך שהם מזופתים עם כל הצרות שמניתי, יודעים שיש לזה תכלית, זה עבור משהו גדול. אם זה לא היה, אם זה היה רק לחיות את הרגע ומתים וזהו, בטח שעדיף להיות נשר או קוף. מה השאלה בכלל? טיפש משלה לוחץ על הכפתור. אבל כיוון שבתוך תוכנו, הנשמה שלנו ואנחנו בתת מודע ובמודע, כולנו יודעים שביום שנמות באמת הכל יתחיל. ומה יתחיל? לפי מה שעשינו פה. עשינו מצוות, יהיה לנו טוב. עשינו עבירות, יהיה לנו רע מאוד. כולם מבינים שאנחנו בעצם נלך לעולם אחר. מה הראיה שהחילונים גם כן מאמינים בזה? כך חילוני עכשיו אומר, אתה מאמין באלוקים? לא. אתה מאמין בתורה? אני לא מאמין באלוקים, אז איך אני אאמין בתורה? נכון? אז אמרו, מה אתה? אתאיסט. למחרת אבא שלו נפטר, כבוד הרב, מה צריכים לעשות? צריכים לקרוא את החולצה וזה, וצריכים לשבת שבעה, ונשלח לך כיסאות שיושבים על הרצפה. מה הוא עושה עכשיו? הוא עושה כבוד לאבא שלו. מי אמר צריך לקרוא את החול? מה זה עוזר לאבא שלו? אבא שלו נהיה חול. התולעים עכשיו אוכלים את אבא שלו. מה אבא שלו אכפת לו עכשיו אם הוא קרא את החולצה שקנה בקוסקו?
מה זה עוזר לאבא שלו עכשיו, שהוא יושב על הרצפה? אדרבה, אבא שלו עצבני, מה אתה לא הולך לעבודה, טיפש? אתה מפסיד $1,000 היום עבודה. מה אתה יושב על הרצפה כמו טמבל? אז למה החילונים יושבים שבעה? בסופו של דבר, זה לא משנה מה אומרים. זה משנה באמת מה מאמינים. הרבה מאלה שאומרים, אני לא מאמין, תחבר אותם למכונת אמת, המכונה נשברת מהשקרים שלהם. איך אני יודע? אני לא צריך מכונת אמת, אני מאספת גוף רואה. כל בן אדם שאני מדבר איתו, מאספת גוף שלו, אני כבר יודע מה הוא חושב, לא צריך שהוא יגיד לי. יכול לשקר אותי, יגיד לי לא מאמין, אני אתאיסט, זה... אני רואה מאספת גוף שלו, אם הוא משקר או לא. קורה לפעמים שיש אנשים כאלה, שבאמת הם לא מאמינים בכלום. הם מדחיקים את זה, הם לא רוצים להאמין. אבל רוב האנשים שאומרים אני לא מאמין, בטח שהוא מאמין. שנייה עכשיו הרופא התקשר אליו, מצאנו משהו בבדיקה, תגיע מהר למשרד. מה המשפט הראשון שיוצא לו מהפה? Oh my God. No God, please, no. מה הוא קורא? סבתא שלו? סבתא ריקי, הצילו. מה היא תציל אותך? היא בכלל בגיהנום עכשיו, מה? איך היא תציל אותך משם? דוד משה! דוד משה המחלל שבת, הוא בעצמו בצרות. דוד משה. למי הוא יצעק? אתם מכירים את הרב רמי לוי? שמעתם עליו? הוא היה קיבוצניק פעם, השומר הצעיר. התאיסט גם הוא היה, הוא לא היה דתי, לא כלום. הוא היה במלחמת לבנון. הוא היה בקבוצה של חיילים, ששנתיים לפני המלחמה חייל אחד שנהרג, הם עשו לו סיאנס, והוא אמר להם בסיאנס, עוד שנתיים תהיה מלחמה וכולכם תמותו. בלילה אחד כולכם תמותו. והוא היה אחד מהרשימה. שומעים? ואז כשהם יצאו לקרב בלבנון, לאגוף איזה בית של מחבלים, הם התחלקו לשני קבוצות, חלק צריכים לראות משם, לבלבל אותם, חלק באים מאחורה. פתאום חבר שלו חטף כדור בראש, ההוא חטף כדור, זה התפוצץ על מוקש, זה איזה ערבי החנק אותו. בקיצור, לאט לאט כולם מתים. עוד אחד מהרשימה, עוד אחד. בסוף רק הוא נשאר. כל ה-12 מתים, הוא היחיד שנשאר, אומר עוד תורי גם, זהו, אין, אני כבר רואה מה שהוא אמר. החבר שלנו שמת, הם עשו סיאנס לחייל הזה שמת, אמרו לו איפה אתה? הוא היה בגיהנום, הוא היה במקום גרוע מאוד. מה קרה? הוא הרי חייל, הוא שמר על הארץ, הוא מת על קידוש השם, יש כל מיני ביטויים, כן? קידוש השם, לא קידוש השם, מי שחילל שבת, אכל אותה לנצח, לא יעזור לו שום דבר, אפילו אם הוא היה חייל. כל החיילים שעשו להם סיאנס עד היום, ב-20 שנה האחרונות, כולם בגיהנום. וכולם ענו את אותה תשובה בסיאנס. למה? כי היינו מחללים שבת. אם החייל היה שומר שבת, אבל לא צדיק גדול, עדיין חסר לו הרבה בעבודת השם, אבל מת כחייל להגן על המולדת, בטח שזה היה עוזר לו. אבל מי שמחלל שבת זה כלל בתורה, אי אפשר להתווכח עם זה. מחלל שבת, מות יומת ונחרטה הנפש האם מישראל, לא יוצא מן הכלל. יש רק יוצא אחד מן הכלל, מה הוא? אם אדם מת מחלל שבת, רק בתנאי שהוא היה תינוק שנשבע. שהוא חטפו אותו שהיה תינוק הגויים והוא גדל, אני יודע, אצל נוצרים, גדל אצל ערבים, גדל אצל סינים. גדל בספארי. לא ידע שהוא יהודי. אז אחד כזה, לא דנים אותו כמחלל שבת רגיל. מתחשבים בו. אבל עדיין יש לו עונשים קשים. למה היית גנב? בשביל זה לא צריך להיות דתי, כדי לדעת שאסור לגנוב. למה היית רוצח? למה היית נואף? למה היית אונס? למה היית מנצל אנשים? למה לכלכת את הרחובות? למה היית כעסן? למה דיברת לשון הרע על אנשים כל היום ופגעת בהם באינטרנט? כבר יש לו קופת שרצים גם בלי לדעת מה זה שבת או לא, כן? זאת אומרת, איש לא ינקה מן הדין, איש, אפילו אדם שרק ביום הדין יגלה שהוא יהודי. איזה ולדימיר אחד הגיע לשמיים. היי ולדי, היי. תגיד שמה ישראל, מה שמה ישראל? אני קוזק. שום קוזק, שום כלום, חביבי, אתה יהודי. מה פתאום יהודי? כן, אמא שלך הייתה, סבתא שלך הייתה יהודיה. למה לא אמרו לי? אני שונא יהודים. אני בכלל נאצי, מה? אתה יהודי. עכשיו הוא גילה שהוא יהודי, הוא כבר מת. מאוחר לתקן. על מה ידונו אותו?
על זה שהוא לא שמר שבת, ודאי שלא. על זה שהוא לא אכל כשר, ודאי שלא. הוא ידע מה זה כשר בכלל. על זה שלא הייתה לו מזוזה, ידונו אותו? בטח שלא. לא ידונו אותו. על זה שהוא לא אכל מצה בפסח, ודאי לא ידונו אותו. על מה כן ידונו אותו? על זה שהוא הרביץ לאנשים. על זה שהוא שנה יהודים. אלה דברים שההיגיון מחייב, השכל. על זה שהוא גנב, על זה שהוא ריחל על אנשים. בשביל זה לא צריך ללמוד תורה כדי לדעת שזה דברים אסורים. זה דברים לא מוסריים, כן? תשאל כל חילוני אתאיסט, זה דבר מוסרי לרחל על אנשים? יגיד לך לא. זה דבר מוסרי לגנוב מאנשים? יגיד לך לא. זה דבר מוסרי לנצל אנשים בצרה? יגיד לך לא. זה מוסרי לשקר? יגיד לך לא. מוסרי לרצוח? יגיד לך לא. מוסרי לאנוס? יגיד לך לא. אתה רואים שיש הרבה דברים שהוא מודה שזה לא מוסרי, אבל הוא עושה את זה כל רגע. שומעים, פעם היה תחרות ביוון בין ספרטה לבין אתונה, משחק באצטדיון. ואז בא איזה אחד זקן בן 100 עם מקל, הוא נכנס לאצטדיון, הוא אוהד של אתונה. אז הוא בא לצד של האוהדים של אתונה, אחד שם לא קם בשבילו. כולם צעירים יושבים באצטדיון, אחד לא אמר לו, היי, סבא, בוא שב במקומי, קח את המקום שלי. לא ריחמו עליו. אמר, טוב, פה אף אחד לא קם בשבילי, אני אלך לצד של האוהדים האחרים. הפוך, הלך לשם, ישר איזה אחד קם, אומר לו, אדוני, בוא שב. מה קרה? איך שזה קרה, כל אלה מהצד של אתונה קמו ומחרו כפיים. לאו. זאת אומרת, כולם ידעו שזה מעשה יפה מה שהוא עשה, אבל אף אחד מהם לא הסכים לקום. מה רואים מכאן? שהאדם יודע מהי האמת, אבל משיקולים אנוכיים ומנוחיות הוא רומס את האמת של החיים כל רגע בחייו. כל רגע בחייו. למה עשית ככה? למה חתכת בכביש? למה רימית בתור? למה גנפת פה? למה עשית שם? הכל כביכול לשפר את מצבי. כאן נכנסת האמונה, דרך אגב. אם בן אדם גונב כדי לשפר את מצבו, זה מראה שהוא לא מאמין בהשם. מה, השם, חסר לו משהו לתת לך? מה? אתה לוקח בכוח? אתה לוקח בכוח? אני אתן לכם דוגמה. נגיד שעכשיו אתה בא לאיזה מקום, נגיד במלון, שמת שם, יש להם כאלה כספות, שאתה נותן את הדברים והכל. ועכשיו אנשים עומדים בתור, כל אחד יש לו את הכספת שלו, ונותנים לפקידה מספר, היא פותחת, והיא נותנת לך מה שיש שם, נכון? עכשיו נגיד שאתה החמישי בתור, ועכשיו המפתחות כולם עומדים פה על הדלפק, ואתה הולך מסביב, לוקח, הולך, פותח, ולוקח את הדברים שלך. לכאורה, מה עשית? לא גנפת כלום, זה שלך. איך הסתכלו עליך שם? כגנב. מה גנבת? פרחח. אדם ללא דרך ארץ. בפעם הבאה שכבר תבוא למלון, מה יגידו לך? לך למלון אחר, עזוב אותנו, אל תשים פה חפצים. למה? מה קרה? מה, לקחתי משהו משלכם? אדרבה, חסכתי לך עבודה. במקום שאת תעשי, אני עשיתי בשבילך. למה? זה לא מוסרי. זה לא מוסרי. היית מחכה עוד דקה, והיינו נותנים לך. אפילו בזה מבינים שזה לא מוסרי. ולגנוב משהו שלא שלך, קל וחומר שזה לא מוסרי. קל וחומר. יש ילדים צדיקים דתיים, אתה צריך לראות איזה יושר יש להם. איזה יושר. אתה תראה, נגיד יש איזה משהו, אתה אומר להם, אתה יכול לקחת כך, אומר, לא, לא, אבל של מי זה? אני צריך לשאול רשות, וזה, לא מסכימים. לא ייגעו בלי רשות. היה מעשה אחד, יש איזה אחד, הוא היה עובד בבריכה בארץ, בריכה ציבורית. איך הוא חזר בתשובה? סיפר. הוא אומר יום אחד, הבריכה פתוחה עד 5 בערב. בשעה 3 כבר לא באים אנשים. זהו, מי שלא בא בבוקר, חופש הגדול וזה. מי שלא בא עד 2 כבר לא יבוא. מה יבוא? 3:30 בשביל שעה? זה נדיר. אבל אלה ילדים מישיבה, הם רק הגיעו, הוא בשעה 3 הלך.
הלך לאיזה מקום, היה לו איזה סידורים. הגיעו קבוצה של ילדים מישיבה, נערים, ראו שזה שמוכר כרטיסים בקופה לא נמצא, בשער. אכלו להיכנס. עמדו, חיכו לו מעל 20 דקות. כבר נהיה 3:30 עד שהוא חזר. איפה אתה? חיכינו לך, אנחנו פה חצי שעה עומדים כבר. מה? למה לא נכנסתם לשחות? איך ניכנס? מה, לא קנינו כרטיס? בסדר, אז הייתם משלמים אחר כך, מה? אתם לא רואים שפתוח, מה? באתם גם מאוחר, גם ככה. איך ניכנס בלי רשות? השתגע. הוא לא האמין. אומר, מה, עומדים, מסתכלים על המים, כל הנערים שוחים וזה, ורק אלה עומדים מחכים עד שיבוא המוכר, המשגיח. אז הוא אמר, פה ירד לי הסימון. פה הבנתי את ההבדל בעולם של שומרי מצוות לעולם בלי שמירת מצוות. אז זה בחיים לא היה קורה בעולם אחר. זה רק יכול להיות במקום שלאדם יש עירה ממישהו מלמעלה. איך אומרים החילונים? ההוא שלמעלה. לא נעים להם להגיד אלוקים. ההוא שלמעלה. זה לא נשמע כזה גרוע. גם אובמה, אתם יודעים, אובמה שהוא קורא את הדקלריישן של ארצות הברית, את כל הקטעים שמדברים על ריבונו של עולם, הוא משמיט, הנבל הזה. כן, היום נודע לי את זה. הוא נתן כמה נאומים והוא ציטט משם קטעים, ושם כתוב, הרי שם מי כתב את זה? גויים נוצרים. אז היו דתיים הרבה, לפני אני יודע כמה זה, 200 ומשהו שנה. כמעט כולם היו דתיים אז. אז כתוב עם God, God, הכל מילה שנייה שם זה God and the creator of the world. הוא מוריד את זה. כי הוא מאמין באנשים, לא בבורא עולם. אתם שומעים מה זה? אתם שמעתם או לא? אבל אם אתם חושבים שזה רק פה ככה, זה טעות בידכם, כי בארץ, נכון ללפני כמה שנים, יש חוק בצהל שזה אסור לכתוב על מסמך צבאי בעזרת השם, בסד, אסור. זה נגד החוק. אם ישפטו אותך או לא, זה אני לא יודע. לא נראה לי שאין להם מה לעשות, לבזבז את הזמן שלהם, לשפוט חייל שהוא כתב בסד, כן? אבל עצם זה שקבעו את זה בחוק של צה"ל, שמי שכותב בסייעתא דשמיא על מכתב הוא פושע, זה מראה לך לאן המדינה שלנו הידרדרה. וזה היה לפני הרבה שנים. אתה מבין מה קורה? לך תגיד את זה. דתי שכותב עובר על חוקי הצבא. לא יודע, אולי הם שינו את זה מאז. אני לא בקיא בכל הפרטים. אני יודע שלפני בערך 15 שנה שמעתי את זה בדרשה של איזה דרשן שהוא אמין. הוא אמר, ידעתם שחוקי המדינה הם כך וכך? חוקי הצבא? פלא פלאים. זה גם היה קרוב יחסית יותר למלחמת ששת הימים, כן? אמנם עבר כבר הרבה שנים מאז, 67 וזה, אבל עדיין, איך עם שנעשה לו כזה נס על ידי השם, שאפילו הגויים מודים שזה נגד השכל, מה שקרה פה, מלחמת ששת הימים, קבעו חוק בצהל, אחרי הניצחון הגדול, שאסור לכתוב בעזרת השם. והערבים הרוצחים, איך מתחילים כל נאום? בסמילה, וואלה, רחים, ללה, חצי שעה מהנאום, רק וואלה, ללה, ללה, ללה. נכון? סדאם חוסיין, איך היה מתחיל את הנאומים שלו? כל יום היה הולך לבתים של משפחות, תופס את האישה, אימא של הילדים, מכניס אותה לאיזה מקום, אונס אותה, מחזיר אותה לבעלה והולך. באמת? ואחרי 5 דקות היה בא לתקשורת, בסמילה, אל רחים. תומעים מה זה? שומעים? תירוף הדת, ערפת. מה לערפת ולדת? מה, הוא היה איזה מוסלמי אדוק? אומרים עליו שבכלל הוא היה גיי. גיי? כן? כן, כן. אתם שומעים? מקורות יודעי דבר. אז מה ערפת? גם כן, בסמילה, אל רחים, אל רבי. מה זה אל קודס? אל קודס, שהם קוראים לירושלים אל קודס. מה זה קודס? בהתחלה זה היה... אתה מדבר על... כן, כן, קודס. מה זה קודס? קודש. קודש. המקום הקדוש. כשהאסלאם התחיל, עוד לא היה מסגד שם. מה היה? שאריות של בית המקדש. מה זה אורשלים? ירושלים. השפה שלהם משובשת, אבל הכל לקוח מעברית.
זאת אומרת, הם קוראים למקום בית המקדש מקום קדוש, ועכשיו הם אומרים, אין קשר בין זה לבין היהודים. אפילו שכל לחשוב על הסתירות שבהנהגות שלהם אין להם. אתה רוצה להגיד שזה לא שייך ליהודים, תשנה את השם. מה זה אל קודס? קודס זה קודש. קודש, אותם אותיות. מבטאים את זה רק אחרת. לפני שנסיים, יש שאלות אפילו על מה שלא דיברנו. גם בקשר לשבת, גם בקשר ל... יש לי שאלה אחת. כן. עוד לא, עוד לא, כן. בן אדם שרוצה להחזיק שבת, דוגמה. כן. הוא רוצה עם רצון להחזיק, אבל בעיה, איפה שאתה לא הולך, לא משנה מקצוע ספר או נהג או משהו, כל הבית אומר, אדוני, אתה שומר שבת? לא מתאים. אני בא אליו, אני רוצה להיות, אתה שומר שבת, חגים, אתה יהודי לא... לא נעים. אפילו יהודים שלנו. שאלת שאלה טובה. כן, אפילו יהודים שלנו אומרים ככה. על פניו אתה שואל שאלה טובה. רואים שבאמת מי שעכשיו חוזר בתשובה והוא שומר שבת, הרבה פעמים מפטרים אותו מעבודה, או שלא נותנים לו עבודות אחרות. כן. אבל בסופו של דבר, בסופו של דבר, יש מאות אלפי בעלי תשובה ועוד מאות אלפים של דתיים מלידה. כולם בסוף עובדים. כולם אוכלים, כולם מתפרנסים, כולם יש להם מקום לישון, כולם יש להם משפחה. לא פחות משל החילונים. אז נכון, יש ניסיונות, אולי שלושה חודשים תסבול, אולי תצטרך הלוואה בגלל שלא עבדת. זה רק בהתחלה, כי השם מנסה את הבן אדם. ברגע שבן אדם עומד בניסיון והוא ויתר על הכסף בשביל האמת, שהשם ייתן לך עבודה, הוא ישלם לך לשלושה חודשים בריבית דריבית. אתה אפילו לא תזכור שבכלל עשו לך בעיות. זה לא יהיה שלושה חודשים. דוגמה, אני עומד בעיר, דוגמה, סתם זה שיש. אני בא אליו, אני אומר, אבי, אני רוצה לעבוד, מקצוע שלי ככה. הוא יגיד עכשיו, תשמע, אני יהודי, אני לא... אתה רוצה לעבוד? אתה עולה למישהו אחר. מישהו אחר גם אותו דבר. אני אגיד לך, קודם כל, רגע, קודם כל, חכה. קודם כל בארץ, למשל, יש חוק של שבת זה יום חופש. רגע. בארץ ברוך השם שבת זה יום חופש, משרדים זה הכל סגור בשבת, אוקיי בסדר, בקרוב גם את הליגה של הכדורגל יסגרו בשבת, אנחנו עובדים קשה מאוד כדי שהם יעבירו את זה ליום אחר, בעזרת השם בקרוב זה יקרה, אבל כי זה נגד חוקי המדינה, לשחק כדורגל בשבת זה עבירה על החוק, אתם שומעים? כל מקרה בארץ לא צריכה להיות הבעיה הזאת, פה באמריקה תתפלא, הרבה פעמים אתה בא למקום, הם אומרים לך, אנחנו רוצים שתעבוד מיום שני עד שבת. ראשון חופש. אתה אומר להם, אני לא יכול לעבוד שבת, אבל אני אעבוד במקום זה יום ראשון. אתה יודע, הם מרגישים כאילו זכו בלוטו. מה? אני אעבוד קריסמס, אני אעבוד נויר זיו, אני אעבוד איסטר, כל החגים של הגויים. זאת אומרת, וואה, מאיפה בא לי? זה כמו שזכיתי בלוטו. למה הגויים? אף אחד לא רוצה לעבוד בימים האלה. עכשיו יש לו את ה, איך אומרים, יהודי של שבת. כמו שלנו יש גוי של שבת, אלה יש להם יהודי של קריסמס. הוא בא לעבוד אצלנו בקריסמס. הבנת? יש לזה גם צד שני. חוץ מזה, תשמע טוב. נגיד שבן אדם ספר, משלמים לו $100 ליום. כל היום עובד, הגב שלו נשבר, הברכיים שלו, עשה 10 תספרות ביום, הרוויח $100, 150, לא יודע כמה. אז עכשיו הוא רוצה לעבוד במקום, אומרים לו, אתה לא תעבוד בשבת, אין עבודה. מה הבעיה? שיפתח מספרה. ילווה $10,000, יקנה כלים, ישים שלט, יפתח מספרה, ירוויח יותר כסף משם. ירוויח יותר, אין בזה הרבה הוצאות. יסגור חגים של יהודים. יסגור חגים של יהודים, ימי ראשון יהיה פתוח, אתה יודע כמה גויים יבואו לו? יש גויים, אנשים עסוקים. הם לא יכולים לבוא בימים אחרים, רק יום ראשון יש להם חופש. רק יום ראשון. ישמעו שיש ספר יום ראשון, לאט לאט הוא יתפוס שם. תראו, אני יש לי איזה חבר אחד. יש לי חבר אחד, יום אחד, שמעו טוב, הוא בכלל היה חילוני אז. הוא היה מסורתי, אבל לא היה שומר שבת. שומעים? ומה, יום אחד הוא אומר לי, אולי תבוא אליי עם הבחורי ישיבה, תקנו ממני חליפות, אני אעשה לכם הנחות. אז אני אומר לו, איפה החנות שלך? אומר לי, בלונג איילנד. אני אומר לו, איפה? תן את הכתובת. אומר לי, 600 אולד וויסטברי רוד. בוויסטברי. לונג איילנד. קומה שנייה. אמרתי לו, מה זאת אומרת קומה שנייה? הוא אומר, זה בניין משרדים.
אני לקחתי שני משרדים ועשיתי מהם חנות חליפות באמצע הבניין, במסדרון. אמרתי לו, מה? אמרתי לו, מה, בתוך בניין עשית חנות? מי רואה אותך שם בתוך הבניין? מי ילך לקנות חליפות בקומה שנייה וזה? הוא אומר לי, תבוא, תבוא, תראה. לקחתי באמת כמה אחורי ישיבה, יש פה חליפות יפות, נתן לנו מחירי, הכל כמו שאמר. אמרתי לו, איך הביזניס? אומר, שטבח שמו. אמרתי לו, איך היה לך אומץ לפתוח בכזה מקום? אור, חילוני, מה אומר לי? אומר לי, למה, מה? פרנסה זה מהשם, לא? וכזאת תמימות, הוא אמר לי את זה. אז מה זה משנה איפה אני אפתח? איך הוא אומרים? ברגע אחד עבר את כל החרדים כמעט. כמה חרדים היו פותחים חנות קומה שנייה בבניין משרדים? היו רועדים. אז יש שתי אפשרויות, או שהוא באמת מאמין חזק בהשם, או שהוא לא נורמלי, אחד מהשתיים. אין באמצע. יש גם לא נורמלי. טוב. אז אמרתי לו, נו בסדר, יפה מאוד, הכל באמת מעט השם, אבל בכל זאת, איך אנשים מוצאים אותך? מה הוא אומר לי? רק מהעובדים שבבניין פה, אני מוכר כל כך הרבה חליפות, שאני כבר אפילו פרסומות לא צריך. בניין משרדים, אחד גילה אותו, what do you have here? אנשים, יש שם כל מיני עורכי דין, רואי חשבון, זה בניין של משרדים, והם כולם כל הזמן קונים חליפות הגויים, והוא יש לו מחירים טובים, אז הם כבר בבניין, נכנסים בהפסקת צהריים, מודדים. אז מה קורה? הוא מביא חבר, זה מביא חבר, והחבר שהוא הביא מביא עוד שניים. לאט לאט הבן אדם גדל, לקח עוד משרד. כמו שזה. עוד משרד לקח. הבנתם מה קורה פה? מציאות, הכל בידי שמיים. צריך לעשות כל... חוץ, זה כן, מיירת אני שמיים. אני מסכים איתך. כן. דוגמה, מן הבן דוד שלי, הוא מיום הראשון שפתח העסק, ישר, שבתות, חגים, הוא לא עובד. אבל שבת שנכנס ביום שישי, יש לך שעה וחצי נסיעה. תשים את הגוי שישאר שם. הגוי יסגור עוד שלוש שעה. מה הוא יגנוב, את המספריים? לא הבנת. נגיד שהגוי במספרה, נגיד שיגנוב את הארבע תספורות שהיו, בין שעה ארבע לשעה שבע, חמש תספורות. גנב $50, זה לא יצא לך מהכיס, זה לא שהוא גונב סחורה. הוא גנב את השערות של טוני. מה אכפת לך עכשיו? אז לקח $40 שהיה נכנס לך בכיס. מה, אתה לא סומך על השם שבזכות זה שהלכת לעשות שבת בבית הכנסת הוא יחזיר לך את זה? ארבע וחצי, חמש נכנס שבת, אתה צריך לפחות, אין לך גוי, מה אתה צריך לסגור? מה קשור יום שישי? אני לא מדבר עליי. תפתח מוצא שבת בשש. כן. Saturday night open 6 PM. To 12 PM. תראה כמה יבוא. To 12 AM. שנה יש לך שבת נכנס ב-4. בכלל אני שואל. לא, הוא שואל שאלות כלליות טובות. הוא שואל, אתה שואל השאלות שלך זה שאלות שכל חילוני שואל. זה לא, כולם אומרים, אני אשמור שבת, אני אצטרך מעבודה ויעשו לי ככה, ואני לא אספיק וזה, והבוס שלי. שלוש שנים עמדתי בבורופארק, בברוקלין, אצל דתיים. באמבולט קומפני. חגים, שבתות, אני בבית. אבל כמו שאמרת, קריסמס הייתי עובד, טנקסגיבינג הייתי עובד. מה אכפת לנו מהחגים? אבל באמת יש שאלה, למה אסור לשחק כדורגל בשבת? מותר לשחק כדורגל בשבת. למה אסור? לא, בגלל של הארץ, אתה אומר. לא, אמרת, אסור לשחק. לא, ליגה, זבעים, מכוניות. אם חבר'ה, נגיד יש לך בווילה ויש לך חומה ואתה רוצה לשחק שם עם הכדור, אתה יכול לשחק. אומר לי, חילו שבוע שלא, אל תהיו בטלפון, באוטו. הבנתי, שהוא אמר, אסור לשחק כדור. בוטי, שאלה שימון למוסי, תעבוד שם אצלו. שימון דברבר. עבדנו, שימון דברבר. בשעות היינו עובדים. טוב, רבותיי, יש לי עוד שיעור. יש עוד שאלות? זה לא, שאלות יש לכם? אין לי מועש של דברים שאלה. לא. למה, אז לא, מה אתה? לא, הנה, יש לו שאלה, רגע, יש לו שאלה, תדבר. אתה אמרת שחיילים הם גם הולכים לגיהנום, נכון שאפילו שהם נפטרים בקידוש השם, אז איך אנשים שהיו בהולוקאסט, הם גם נפטרו בקידוש השם, אבל גם לא היו שומרים שבת, אבל הם גם היו עדיין הולכים לגן עדן, איך זה? דרך אגב, אתה שנגעת בנקודה רגישה, הרבה פעמים עשו סיאנסים לאנשים, או היפנוזה, היפנוסיס, היפנוזה, זה נקרא רגרסיה, והעבירו אותם חזרה בזמן, ואז התגלה שבגלגול הקודם הם מתו בשואה, והנה הם חזרו בגלגול. אז למה הם לא הלכו לגן עדן? הם מתו בשואה.
הרגו אותם, לא מספיק הרגו אותם, הם חזרו עוד פעם בגלגול. שמע טוב, תשמע. יש בדבר הזה מחלוקת. יש כאלה אומרים, אם אתה מת בגלל שאתה יהודי, הרגו אותך הגויים, זכית לגן עדן. יש דעות, רק אם היית יכול לברוח ומסרת את החיים שלך על קידוש השם, כמו רבי יוסף מולכו, הוא יכל, אמרו לו, בוא תתנצר, אם לא נהרוג אותך. אבל אם תתנצר, נעשה אותך כמו מלך. הוא אמר, שמע ישראל, והרגו אותו ביסורים. אז אחד כזה, הוא יכול היה לברוח, לעשות את עצמו נוצרי. בסדר, אני אתנצר, אבל להמשיך להיות יהוד... אחר כך יהיה יהודי בסתר, שיהיה לו הזדמנות. למה למות? הוא מסר את עצמו על קידוש השם, זה אדם כזה, זה נקרא הרוגי מלכות, זה ודאי. אבל אדם שסתם בכלל לא מאמין בהשם, לא מאמין בתורה, לא שומר שבת, הוא חייב להיות חייל, אין לו ברירה, אם לא ישימו אותו בבית סוהר. אין לו ברירה, זה שירות אזרחי. הוא לא הולך להיות חייל בגלל שהאידיאולוגיה שלו למות בעד ארצנו. ימי טרומפלדור נגמרו מזמן, טוב למות בעד ארצנו. היום אם תגיד לחיילים, רבותיי, יש לכם עכשיו הזדמנות היום. כל מי שרוצה להשתחרר מהצבא היום, 90% עכשיו בא ומקבל פטור. לא פרופיל 21, הכל כאילו שירדת מלא. נגיד שדוגמה יש 300,000 חיילים, כמה חיילים יישארו בצבא? אם 1,000 יישארו, אני אהיה מופתע מאוד. כמעט כולם ירצו להשתחרר. מה אתה רואה מפה? שזה לא שירות שמוכנים למות בעד הארץ או למען השם. זה עושים כי אין ברירה, זה חלק מהמטלות של העם, גם משלם מיסים, אף אחד לא היה משלם. אם מס הכנסה בארץ היה אומר, רבותיי, מי שרוצה להיות פטור כל החיים מס הכנסה, שיבוא ימלא טופס היום והוא פטור. כולם היו באים, אבל מה, מי ישלם על הכבישים? מי ישים חשמל ברחובות? מי יתקן את הבורות? מי יתקן את הביוב? כל המדינה תלך לעזאזל, העיקר שאני לא ישלם. אפילו שמבינים שצריכים לשלם מיסים, רגע, מבינים שצריכים לשלם מיסים, כולם, אבל אף אחד לא רוצה לשלם, שהוא ישלם. הבנת? מה אתה רואה מפה? בוא נגיד, אנחנו לא יודעים בדיוק מה יהיה ואיך יהיה, אבל דבר אחד אני אומר לך, מהסיאנסים, וסיאנסים זה דבר בדוק מדעית. אנשים מתקשרים עם מתים כל הזמן בעולם, והמתים עונים דברים שאף אחד לא יכול לענות, רק הם. אנשים, הבן שלו, הוא אומר לבן שלו דברים בסיאנס. זה לא דבר פשוט. אף אחד לא יכול לדעת על זה חוץ מזה. אתה שומע, והם אומרים ששואלים אותם איפה אתם, לא היה, אני לא זוכר אחד שאמר שהוא בגן עדן. למשל, ששאול הביא את שמואל הנביא באוב, הוא העלה את הנשמה שלו, שמואל הנביא היה בגן עדן. אמר לו, למה הרגזתני להעלותני? למה הבאת אותי חזרה לעולם הזה? אבל כל אלה, כולל חיילים, כולל אנשים שהיו בשואה, שחזרו עכשיו בגלגול. מה אתה רואה מזה? שאפילו שסבלו וכו', חוזרים עוד פעם בגלגול, או חלק מהחיילים לא נמצאים במקום טוב. וחייל אחד שאלו אותו את זה. אומרים שמי שמת בתור חייל להגן על הארץ, ישר הולך לגן עדן. אז איפה אתה? אומר, אני לא במקום. למה? אומר, לא, כי חיללתי שבתות. זה לא היה מספיק בשבילי. אז נסכם ככה, לעזור זה ודאי עוזר. כל יהודי שהרגו אותו בגלל שהוא יהודי, זה עוזר לו ביום הדין. כמה זה עוזר לו, זה רק השם יודע, אנחנו לא יכולים לענות על זה. זה עוזר, ודאי שזה עוזר. ואם הוא בכלל הלך וסיכן את החיים שלו, עוד יותר זה עוזר לו. זה לא אחד שסתם עלה לאוטובוס ואיזה מתאבד פיצץ את האוטובוס והוא מת. הוא לא סיכן את עצמו, עלה לאוטובוס, והנה קרה מה שקרה. זה גם עוזר, כי הרגו אותו בגלל שהוא יהודי. אבל יש מדרגה יותר גבוהה, שהאדם היה חייל, הלך להילחם עכשיו בעזה. זאת אומרת, עכשיו הוא, אפילו שהוא לא רוצה, והוא היה מעדיף עכשיו להיות בחוף הים, אבל עכשיו כבר צריכים לעשות את זה, אז הוא הולך ומסכן את עצמו, נכון? הוא נלחם, נותן את כל החיים שלו, והוא יודע שיכול להיות שהוא ימות. הוא יודע את זה. אז על זה יש לו שכר גדול. ועל זה אנחנו, האנשים, היהודים שחיים בארץ, ואפילו בגלות, צריכים להכיר לחיילים האלה הרבה הכרת הטוב. זה לא פשוט, מה? אתה מבחוז זאת, אתה חי בזכותם, אתה יכול לשבת בישיבה בזכותם. יש להם בזה זכות גדולה מאוד. אפילו שעוד פעם, אם היה תלוי בהם, הם היו מעדיפים לא לעשות רובם. אף על פי כן, כיוון שעשו, יש להם זכות. ואם הם נהרגו, זה יעזור להם הרבה. ויש מדרגה עוד יותר גבוהה, שאומרים לך, תתנצר או שנהרוג אותך, תתאסלם או שנשחוט אותך, כמו אלה אייסיס וכל אלה.
ואתה אומר שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, לא מוכר את השם בעד שום דבר ורוצחים את הבן אדם. זה אין ספק שזה מה שהתכוונו לכל הדעות, שהוא הולך ישירות למדרגה הכי גבוהה בגן עדן. זה נקרא מדור של הרוגי מלכות. על זה אין עוררין. אבל שני הדברים האחרים שמניתים זה שנוי במחלוקת, ואני אומר לך מניסיון שאני ראיתי, שהאנשים האלה לא מגיעים לגן עדן. יש שיחלקו עליי, אין מה לחוס. אנחנו לא באים להיות צודקים, אנחנו באים לנסות לברר מהי האמת. אנחנו לא בוויכוח מי ינצח, זה לא כדורגל פה, כן? הלוואי שאני אהיה טועה, בוא נגיד ככה. תאמין לי, אני לא אהיה יותר שמח ממני. לגלות שכל אחד שהרגו אותו בגלל שהוא הרע היה רק חייל, זכה להגיע לגן עדן, אני אשמח משבילה מכאן ועד סוף העולם. אבל אני לא רוצה להשלות אנשים. בן אדם יחשוב, יאללה, אני חייל, יקרה משהו, אני אקרא מסודר. לא, זה לא כל כך פשוט. תודה רבה לכם, בעזרת השם שיהיה ברכה פה בבית. יש שאלה. כן, עוד שאלה? כן, נו. שאלה אחת. מה זה אם בן אדם רואה חלום שבן אדם נפטר? סימן שיהיה לו חיים ארוכים. לא, שהוא רואה. A person that's right, he's sleeping, and in his sleep, somebody comes to his dream, that's already, the person passed away. That kind of person comes, not the own person. אז זה תלוי, לפעמים הוא בא למסור מסר, לפעמים הוא נותן משהו, הוא לוקח משהו, הוא מוסר איזה הודעה. הנה, למשל עכשיו הרב גרוסמן, הרב של מגדל העמק, אח שלו נפטר לפני כמה ימים. הוא יושב שבעה במגדל העמק. והיום, אתמול בלילה, אח שלא בא בחלום וביקש שילכו לשלם לאיזה מקום, לאיזה חנות אחת, 100 שקל שהוא חייב להם, כי בגלל זה הוא לא יכול להיכנס לגן עדן. וואו. הוא בא בחלום. 100 שקל? 100 שקל. חייב כסף. חייבים לשלם. גזל זה גזל. אם הוא לא משלם, הוא נכנס. לא יכול להיכנס. גזל... גיהנום זה עד 12 חודשים. אבל גיהנום זה רק מוחק עבירות מסוימות. גזל זה לא מוחק. גזל חייבים לחזור לעולם ולשלם. בגלגול. בן אדם חייב בבית כנסת. הוא נפטר. הבנים שלו צריכים לשלם, אם הם אוהבים את האבא שלהם, צריכים לשלם את העליות שלו לבית הכנסת. ולטובתו שישלמו את זה. אם הוא חייב סתם לאיזה גוי, הבן שלו לא חייב להחזיר לגוי. הבן לא חייב לשלם את החובות של אבא שלו אחרי שהוא נפטר. אבל אם האבא חייב לישיבה או לבית כנסת, זה לטובתו של האבא שישלמו, כי זה נותן לו זכות. כי מה, הוא עשה נדר ולא קיים. אם זה בן לא יודע. אם בן לא יודע, אז לא יודע, אין מה לעשות. אפשר להגיד לו? אין מה לעשות, כן. גבאי יכול להגיד לבן, תדע לך אבא שלך שנפטר, היה חייב לבית הכנסת כך וכך. אם אתה רוצה לשלם, תבוא עליך הברכה. יש כאלה ישלמו. לא, אבל יש חשבון ניג'ר, אתה יכול להראות לו, לא? יש כאלה ישלמו, יש כאלה יגידו, אבא שלי זה אבא שלי ואני זה אני. כל אחד באבא שלי. בן אדם שמכל איך שהוא רוצה להגיד, כמו שהוא אמר, אוקיי. אני חייב לרוץ, יש לי עוד שיעור. תודה רבה לכם, לילה טוב, כן.